שלום, שמי ריבה שפיגל ואני מטמיעה בחינוך לשוני מטעם חברת עת הדעת. נושא המפגש שלנו היום הוא היכרות עם היחידה לקראת מיצב, פעילויות לביסוס ולהעמקת הידע. מטרת שיעור זה להכיר את היחידה יותר לעומק, לדון באפשרויות השונות של ההוראה של היחידה בכיתה ולדגום מספר פעילויות מתוך השיעורים. במהלך השיעור אנחנו נדון במספר נושאים. נדון במבנה היחידה, ברציונל שעומד מאחורי ההוראה של היחידה, אני אציג לכם את המדריך למורה, נתאם מתוך היחידה בפעילויות מסוימות, ונדון בסוף השיעור בדרכי ההוראה של היחידה. כעיקרון, שיעורי עת הדעת פותחו בהלימה לתוכנית הלימודים בחינוך הלשוני, וכוללים כמובן מיומנויות שבהם נבחנים התלמידים במבחני המיצב בשנים האחרונות. עם זאת, בשנה האחרונה רבו הבקשות מהשטח שנפתח יחידה ייחודית כהכנה למיצב. ולכן פיתחנו את היחידה הזאת. היחידה הזאת כוללת 4 שיעורי תרגול לביסוס ולהעמקת הידע, מבחן דמוי מיצב בפורמט של אירוע הערכה, ושיעור דמוי מבחן עם השובים. כל השיעורים, 4 השיעורים, שיעורי התרגול, כל אחד מהם עוסק בסוגה אחרת. חשוב לי לציין בשלב הזה שכל השיעורים פותחו בהלימה לפעילויות המופיעות במבחני המיצב שהתקיימו בשנים האחרונות. הן מבחינת הטיפול ב4 הסוגות, הן מבחינת טיפול ברמות ההבנה השונות, והן בהתייחסות לנושאים השונים בלשון. חשוב לי לציין כאן שהשיעורי התרגול מבוססים על ידע קודם של התלמידים, ואשר נלמד ביחידות קודמות של עת הדעת. לא מומלץ שהם יבואו בסיס כאן ועכשיו להתחיל ללמד את הסוגה, אבל בטח כבר אתם עוסקות בכל הנושא של המבחנים וההכנה לקראת המיצבים זה זמן ארוך. מטרת 4 השיעורים הראשונים היא ביסוס העמקה ותרגול ב4 הסוגות. יש לנו שיעור אחד שעוסק בטקסט הסיפורי, והוא מתמקד בעיסוק במאפייני הסיפור ובמושגים של סיפור ועלילה, מאפייני דמות, ובסופו יש אירוע הערכה קטן. יש לנו שיעור נוסף, השיעור השני עוסק בטקסט המידעי, שעוסק במיומנויות של כתיבת כותרת לפסקה, השוואה, כתיבת תהליך ואיתור מידע. השיעור השלישי עוסק בטקסט המפעיל, ובו אנחנו נתאם היום, הוא עוסק בטקסטים למטרות הפעלה, אנחנו נכיר את מאפייני הסוגה מבחינת תוכן, מבנה ולשון, גם הוא מלווה בסופו באירוע הערכה קטן. והשיעור הרביעי עוסק בכתיבה טיעונית, כשגם אותו נכיר יותר לעומק במהלך המפגש, כשאתם תכירו את הייחודיות של השיעור הזה, כי בעיקרו הוא עוסק בבקרה עצמית על הכתיבה. המבחן הראשון, הוא דמוי אירוע הערכה, לאלו מכם שמכירות את הטיפול באירוע הערכה. הוא מבחן באורך מלא, שכולל כמו במיצב 4 פרקים. יש בו שאלות סגורות שנבדקות אוטומטית על ידי המחשב, ולכן קל ונוח יותר להוציא דוח ציונים. והוא כולל גם שאלות פתוחות. במקרה הזה מלווה מכוון למורה לבדיקת השאלות הפתוחות. המבחן הנוסף הוא מבחן שהוא דמוי מבחן בעצם, הוא שיעור כמו שאתם מכירות, כמו כל שיעור רגיל, עם משובים. הוא הילד פותר את המבחן ומיד מקבל משוב, האם התשובה שלו נכונה או שגויה, ולכן הוא גם מלווה בעזרים ורמזים, וגם הוא בנוי מ4 פרקים. בואו נכיר כעת את המדריך למורה. אני עוברת כרגע למערכת שלנו. אוקיי, פתחתי את היחידה במתכונת של תכנון שיעור. אתם רואים פה בצד ימין את מבנה השיעור. אז בואו נפתח את המדריך למורה. אני מזכירה לכם איפה נמצא המדריך למורה. בכפתור הכנה לשיעור יש לי שורה שנקראת מדריך למורה.
כאן אני אזכיר לכם שמאחר והמדריך למורה הוא בפורמט של DTP, ניתן להדפיס אותו או לשמור אותו אצלי במחשב. אז הדף הראשון של המדריך על המורה הוא כולל את כל השיעורים, כדי שתקבלו תמובת במבט על, על מבנה היחידה כולה. ואז יש לי דף שעוסק בכל שיעור לפי הסוגה של אותו שיעור. למשל, אם יש לי פה את השיעור שעוסק בטקסט המפעיל, יש לי תקציר קצר על השיעור, יש לי את המטרות של השיעור, המושגים הבסיסיים, ומשהו שהוא מאוד חשוב, לאותם מורות שרוצות לדעת איך לחזק, יש לי פה איזה יחידות קודמות, אלו יחידות קודמות עוסקות באותה סוגה, כדי שאם יהיה צורך לחזור ולחזק. כמובן, גם המלצות למורה, מה כדאי להכין לשיעור. פה בצד שמאל, אתם רואים את הרצף של כל השיעורים ביחידה, ואיפה השיעור הזה נמצא ברצף כולו. זה לגבי המדריך למורה, ובואו נצלול עכשיו לתוך היחידה, ונכיר את השיעור שעוסק בטקסט המפעיל. אוקיי, אז נכנסנו לתוך המערכת, למצב של תכנון, כפי שאמרתי קודם. בצד ימין אנחנו רואים את מבנה היחידה. יש לי פה את ארבעת השיעורים שדיברתי עליהם, כל שיעור עוסק בסוגה אחרת, ובסוף שני מבחנים. נכיר את השיעור הראשון, שהוא לא דווקא הראשון, שמספרו 15903, שיקרו הטקסט המפעיל. השיעור זה התלמידים התמודדו עם טקסטים למטרות הפעלה, שיש בהם הוראות, הנחיות וכללי התנהגות, ואנחנו נתייחס, כמו שתמיד אנחנו מתייחסים לכל סוגה, לתוכן, מבנה ולשון. השיעור מתחיל כמו כל יתר השיעורים בעת הדעת, בעת רמון, שכולל מספר כלים שבוודאי אינכם מכירים, אך הכי חשוב שיש לנו כאן אפשרות לשייך את הפריט שכולל קריינות למען אותם תלמידים מתקשים, על ידי הוספת פריט, כפי שאתם בוודאי מכירים. בואו נצלול לתוך הפעילות למידה מונחית, ונתחיל בפריט הראשון, הטקסט המפעיל פתיח. כמובן שעיקרו הצגת הסרטון במליאה, גריין לתחילת השיעור, בואו נגדיל את החלון. המסך הראשון מגדיר כמובן את נושא השיעור, פעילויות לביסוס ולמכת הידע בנושא הטקסט המפעיל. ומתחיל סרטון. כמובן שמורים שמעדיפים לתת מטלת ההזנה וצפייה בסרטון מוזמנים לתת כעת. בואו נצפה יחד. מה עוד נשאר לי לעשות? עופים בחום בינוני. שעות הערב, יש להצטייד בשלוש ארוחות. ועכשיו בתוכנית קוסם נולד. אוי, מתחילה התוכנית שאני הכי אוהב, השאר לא חשוב. קוסם נולד, התוכנית שתלמד אתכם איך עושים קסם. הכינו כובע, מטה קסמים ועינדו זקוף מול המרקע, אך ביו מאחורי גבכם מטפחת צבעונית. מה זה? מה זה הריח הזה? מה קורה פה? אוי, אוגה! זה מה שקורה שלא עושים בדיוק מה שכתוב. שמתי את האוגה בחום גבוה מדי. בטח אורי לא יביא בגדים להחלפה כי לא אמרתי לו. וגם אני לא יודע איך עושים את הקסם. בפעם הבאה אני חייב לפעול בדיוק לפי ההוראות. אוקיי, כפי שראיתם סרטון חמוד, ילדים אוהבים לצפות בסרטון בתחילת שיעור, והסרטון הזה מגרה אותנו לדיון בשאלה מה החשיבות של הטקסט המפעיל. ניתן לאחר הצפייה לשאול את הילדים אילו סוגים של טקסטים למטרות הפעלה צפינו פה, כי ראינו מספר טקסטים, מה החשיבות שלהם,
אפשר שהמורה תביא לכיתה טקסטים למטרות הפעלה ותפזר אותם בין הילדים ונראה מה הם המאפיינים שלהם. אפשר לבקש מהילדים שספרו להם על מקרים קודמים שקרו להם בחיים שגם הם לא נהגו לפי ההוראות. יכול להיות ככה קוריוז נחמד להתחיל את השיעור. במסך השלישי אנחנו מגדירים את מטרת השיעור ואת הנושא שלו, חזרה על מאפייני הטקסט המפעיל, כשדגש הוא פה חזרה לביסוס ולהעמקה ולא למידה. אני מתחילה כעת את פריט השני. בואו נפתח את הפריט השני שעיקרו עבודה יחידנית. נגדיל את המסך כדי שנראה טוב יותר. עוד שנייה אחת. נאפס. אוקיי, יש לנו בצד ימין טקסט למטרות הפעלה שעיקרו כיצד מכינים מצפן. התלמידים כמובן מתבקשים לקרוא את הטקסט. טקסט לא ארוך, כי עיקרו דיון ותרגול, והילדים נשאלים שאלה, קראו את הטקסט, מה מטרת הטקסט, איך מכינים מצפן? השאלה היא שאלה עם משוב מיידי, התלמיד מתבקש ולענות, ללחוץ ולקבל משוב מיידי. לאחר מכן, עליהם לזהות את המידע שאינו מופיע בטקסט, מה לא מופיע בטקסט, האם הוראות הכנה, פרטים על אודות המאייר, ואם אני אשגה בואו נראה מה קורה. התשובה, אני מקבלת משוב שהתשובה נכונה בחלקה. המחשב מסמן לי רק גם את השגוי וגם את הנכון. ברגע שאני לוחצת ניסיון נוסף, חוזרת לי התשובה השגויה למקום. וכרגע אם אני אשגה שוב, אני מקבלת תשובה נכונה, הצגת התשובה, והנה אני מקבלת את שתי התשובות הנכונות על ידי המחשב. לאחר מכן יש שאלה של מטקוגניציה, מדוע תיאור החוויה האישית והמידע למאייר אינם מופיעים בטקסט? וכאן יש לנו כפתור רמז שמכוון את הילדים לחשיבה. המידע בטקסט מפעיל נועד להנחות את המשתמש כיצד להכין או לבצע דבר מה באופן בהיר ומדויק. בואו נעבור למסך השלישי. יש לנו כאן איזושהי תובנה. הטקסט איך מכינים מצפן הוא טקסט מפעיל. הטקסט המפעיל מדריך את הקוראים כיצד להכין או לבצע דבר מה. יש בו מידע על אופן ביצוע הפעולות הנדרשות והחומרים או האביזרים המשמשים את הקורא אוקיי, אני עוצרת. אין ספק כי חשוב שהילד בשלב הזה יקבל איזשהו מסך תובנה על המאפיינים של הטקסט המפעיל ומטרתו. במסך הבא הילדים צריכים להתייחס למבנה הטקסט. הם צריכים לזהות מה המטרה ומה התפקיד של כל חלק בטקסט. לאחר מכן יש שלב של הבנה. הילדים צריכים להבין שאם יש לי כרגע טקסט נוסף וכתוב בו שצריך ברשימת האביזרים להוסיף אצבעון, באיזה חלק של הטקסט עליי להוסיף את המילה אצבעון? בכפתור העזר יש לי כאן הסבר מהו אצבעון. ובמסך הבא ממשיכים להתייחס למבנה הטקסט. בואו נמשיך לרפרף. אוקיי? יש כאן את ההבנה מדוע ההוראות כתובות במספרים, מדוע הרצף הכרונולוגי חשוב בטקסט למטרות הוראה. וכן הלאה, בואו נראה עוד מסך אחד, מה תפקידו של החלק המודגש בטקסט, וכן הלאה לגבי הפריט הזה. בפריט, כמובן שהפריט הזה מקושר לגלריה במידה ורוצים לערוך דיון במליאה, או לחילופין הערכת עמיתים. בדלת אני לא אכנס, אבל סעיף דלת עוסק בנושא של לשון הטקסט, והוא עוסק בלשון שלשון הטקסט למטרות הפעלה הוא רבים, עובר רבים או ציווי, ובצורת הפנייה, למשל אסור, מומלץ, כדאי וכן הלאה. הפריט הבא שגם אותו לא אציג, הינו הסיכום, הוא מסך למורה לסיכום מאפייני הטקסט המפעיל בנושא תוכן, מבנה בלשון, ומדריך למורה ניתן למצוא עזרה למורה כיצד לסכם את השיעור. לשיעור זה יש אירוע ערכה קטן, הוא פריט הכולל שאלות סגורות, בואו נראה רק דוגמה אחת.
שמורה יכולה להעביר אירוע הערכה ספציפי רק לטקסט מפעיל. אוקיי, דוגמה, זה נחת לנו למסך 8, אבל רק כדי להראות לכם שרוב השאלות הן שאלות סגורות, ואיפה שיש מקרה כמו כאן כששאלה פתוחה, זה מלווה למכוון לצורך בדיקה. עד כאן השיעור שעוסק בטקסט למטרות הפעלה. אנחנו נעבור לשיעור הבא, שיקורו הטקסט הטיעוני ומספרו 15904. לשיעור זה מבנה ייחודי המבוסס על מיומנויות מטה-קוגניטיביות של בקרה עצמית. התלמדים נתבקשים לכתוב טקסט למטרות טיעון ושכנוע, להעריך את כתיבתם הראשונות ולזהות את המוקדים שעליהם לחזק בכתיבה שלהם. ולאחר מכן עליהם לבחור בהתאם את הפעילויות שאותם הם צריכים לחזק ברכיבי הכתיבה ברכיבי הכתיבה שלהם. נושא הכתיבה שלנו, הזמנת חלק מהילדים למסיבת יום הולדת. בואו נראה את הפעילות הראשונה למידה מונחת, את הפריט הראשון, מסיבת יום הולדת פתיח. גם כאן אציג רק חלק קטן מהשיעור, אבל כדי שנבין את העיקרון של השיעור הזה, כי הוא ייחודי כפי שאמרתי. שוב, המסך הראשון מציג את נושא ומטרת השיעור, כתיבת טקסט טיעוני. זה נושא השיעור, מאיה הזמינה את 10 חבריה הטובים למסיבת יום הולדתה, היא לא הזמינה את כל ילדי הכיתה, איך אפשר להתחיל את השיעור בדיון בכיתה. והנה, אפשר לכתוב על הלוח את דעות התלמידים, מה הנימוקים שלהם בעד הזמנת חלק מהכיתה, ומה הנימוקים שלהם נגד הזמנת חלק מהכיתה. לאחר מכן אפשר שוב לעסוק בגלריה, כתיבת עמיתים, אפשר כן ואפשר שלא. בפריט הזה שעליו אני לא אכנס, שהוא שוב מליאה, יש כאן גיוס הידע הקודם ורענון הזיכרון על מה אני זוכר על הטקסטים למטרות טיעון ושכנוע, אבל אני רוצה להציג לכם את פריט ד', כתיבת הטקסט הטיעוני, שהוא מיועד לעבודה יחידנית, שבו כל ילד כותב את הטקסט הטיעוני שלו. נמתין שנייה כדי שנגדיל את המסך ונראה טוב יותר. במסך הזה, הילדים צריכים לכתוב טקסט המציג את עמדתם בנושא הזמנת חלק מתלמידי הכיתה למסיבת יום הולדת בעד או נגד. הפורמט הוא דף חלק, יש להם למעלה את כל הסרגלים של כתיבה כמו בוורד, והילדים מתבקשים לכתוב ולעצב את הטקסט. לאחר הכתיבה, בלחיצה על כפתור המשך, יש כאן שאלות של מטה-קוגניציה ובקרה עצמית. האם תכננתם את כתיבתכם? האם כתבתם טיוטה? האם בדקתם את התוצר שלכם? וכעת הם שולחים את העבודה שלהם לגלריה. אבל לפני שאנחנו צוללים לגלריה לבקרת עמיתים, יש לנו קודם את הנושא של בקרה עצמית. יש לילדים כאן מכוון לבדיקת הטקסט שהם כתבו, ועליהם כאן לסמן כן או לא, שיש להם פה רכיבים במכוון שעליהם להעריך את התוכן של הכתיבה שלהם, את המבנה, ובמסך הבא, את הלשון. בסיום הערכה העצמית שלהם, הם נכנסים לגלריה, פה, בפריט ה', בוחרים עבודה של תלמיד או שהמורה בוחרת להם, מעריכים באמצעות אותו מכוון שראינו את הכתיבה של החברים. אך כאן בעצם בפעילות השנייה למידה עצמית אנחנו מגיעים למאפיין הייחודי של השיעור הזה. באמצעות המכוון שהילדים בדקו את עבודתם, עליהם לבדוק איזה רכיב בתוך הטקסט הטיעוני שלהם לוקה בחסר ועליהם לחזק. ולפי הבקרה שלהם עליהם לבחור את הפעילות שאותה היא רוצה לחזק. ואם נתבונן ביחידה, יש לנו פה פעילות שעוסקת במבנה הטקסט, יש לי פעילות שעוסקת ברקע ותיאור, יש לי פעילות בנושא הבעת דעה, אולי אני לא יודע להביע דעה בצורה ברורה ומובנת ומפורשת, אז אולי אני צריך לתרגל את הפריט הזה, ואולי עליי לחזק דווקא את הנימוקים והדוגמאות בטקסט הטיעוני, ואולי את בכלל מילות קישור, ובואו נדגום מתוך הפריט של מילות קישור, כדי שתראו למשל פעילות בנושא הזה. למשל, יש לי, רגע, אני מרעננת, יוני תערוך, הנה אני חוזרת. יש לי במסך הראשון הגדרה מה הפעילות
בפריט זה. יש לי פה איזשהו טקסט שמודגשות בו מילים. הילדים צריכים לשים לב למילות הקישור המסומנות, למשל, להבין מה התפקיד של המילות קישור, מה התפקיד של למשל מילת הקישור ראשית ושנית. עליהם לציין לאחר מכן בתוך הטקסט מילות קישור המייצרת דוגמה, וכמובן כך הלאה והלאה דיון במילות קישור נוספות. כך לגבי כל רכיב ורכיב. ולשיעור זה כמובן יש גם פריט של סיכום ושיעורי בית שכרגע לא נדון בו. אני רוצה לעבור כרגע למבחן שמספרו 15905, שהוא דומה לאירוע הערכה. המבחן מכיל את ארבעת הפרקים עם כל ארבע הסוגות שבהם עסקנו ועושה כל מיצב. הוא תואם את מבחני המיצב כפי שהופיעו בשנים האחרונות, הן מבחינת המבנה והן מבחינת אופי השאלות. בין השאלות ישנן גם שאלות סגורות וישנן גם שאלות פתוחות, כפי שציינתי קודם, המלוות במכוון. כמובן שכדי להעביר את השיעור הזה על המורה לדעת כיצד לבדוק אירוע הערכה, כי הוא מתנהג קצת אחרת. במידת הצורך יש לנו סרטון הדרכה כיצד להפעיל אירוע הערכה באתר המורים. השאלה כעת נשאלת, מתי להעביר את אירוע הערכה? יש מורים שיעדיפו להעביר את אירוע הערכה דווקא לפני ההוראה של היחידה, כמבחן ממיין וממפה את הידע של התלמידים, ויש מורים שיעדיפו לתת את המבחן הזה כאירוע מסכם. בשונה מהמבחן הנוסף, המבחן הזה הוא בדיק, ואני יכולה להוציא דוח של אירוע הערכה. המבחן השני, שמספרו, שהוא האחרון למעשה, פעילויות מסכמות לביסוס ולמכת הידע, הוא בנוי כפריטי למידה, כשכל פריט הוא, אירוע, הוא עיסוק בסוגה, אבל הוא לא בדיק בניגוד לאירוע הערכה. עד כאן הצגת הנושא והיחידה כולה. וכעת עלינו לדון כאן ביחדיו, כיצד נעבוד עם היחידה הזאת, כי בעצם היא יחידה מודולרית, כפי שאמרנו, היא מכוללת שישה שיעורים. ויש כמה אופציות, ואני בטוחה שלכם יהיו רעיונות נוספים על אלה שאני אזכיר. אז כפי שכבר אמרתי קודם, אפשר להתחיל עם אחד המבחנים, כמבחן ממיין, ממפה, ולאחר מכן לתת את כל ארבעת השיעורים, ואז בסוף התהליך שוב מבחן, אחד מהשניים. אני יכולה להשתמש במבחן הממיין ולהחליט שכל תלמיד יעסוק בשיעור אחר במידת הצורך לפי תוצאות המבחן שהוא עשה. ואפשר כמובן לתת כל אחד בתור מבחן במידה ותרגלתם מספיק. ויתר הרעיונות נשמח לקבל גם מכם. תודה רבה ושיהיה לכם בהצלחה במבחן המיצב.